התוכנית לשוויון מגדרי ברשויות מקומיות נולדה כתולדה מקורסים שאנחנו התחלנו לעשות על הקשר בין כלכלה לחברה למגדר. בקורסים האלה ראינו שיש צמאון מאוד גדול לעשות פרויקטים. עם כל הידע שהן לומדות, הן רוצות לעשות איתו משהו. אז הבנו שהפרויקט הבא שלנו, הצעד הבא, צריך להיות תוכנית שכוללת גם הכשרה, קורס, אבל גם ליווי בתהליך של פרויקט. וככה נולד התוכנית לשוויון מגדרי ורשויות מקומיות. אני מהר מאוד הבנתי שמה שמקדם נשים זה כל מה שקשור לכסף. ומה שברברה ומרכז אדווה מלמדים אותנו זה להיות סופרות, לא להיות עובדות סוציאליות או כל נושא אחר. לספור, להבין כמה תקציבים מגיעים אלינו הנשים, הן ברשות המקומית, ששם אנחנו אחראיות, והן לתושבות, שגם לגביהן אנחנו אחראיות. זו תוכנית מדהימה, שיוצרת אצלי תכונה עקבית. כל הזמן אני בודקת. בעבר זה לא היה, בעבר הייתי יותר בפליזר, למצוא חן, להיות נחמדה, לעשות כנסים, להביא זמרת, קישקוש, כל זה זז הצידה היום. היום כל הזמן יושבים עם תקציבים ובודקים כמה יש לנשים, כמה יש לגברים. ועושים תיקון, לא נבלים, לא מתלהמים, פשוט עושים תיקון. מבחינתנו כמרכז אנג'אז שעובד בכל מה שקשור לקידום הקשרים בין הרשויות המקומיות לקהילה, אנחנו רואים את החשיבות של נשים בתוך הקהילה כגורם שיכול לקדם צמיחה כלכלית, צמיחה חברתית ורווחה, ולכן אנחנו חושבות שככל שהנשים כתושבות בעיר מעורבות יותר בתהליכי קבלת ההחלטות המוניציפליות, ככה יהיה יותר טוב ליישוב. מי שמחכה שראש הרשות ייתן לה, היא לא תקבל אף פעם. היא לא תקבל אף פעם. את צריכה כל הזמן לדרוש ולדרוש, ואני יודעת שאנחנו כנשים ככה מאוד טוב לנו וגידלו אותנו להיות מנומסות ולא לדרוש, ובכלל כאילו מי רוצה לדבר על כסף? אז כל הדברים האלה שלא נעים לנו צריך לעשות, כי בלי לעשות אי אפשר לקבל. אני מתוך מה שהבנתי בעירייה שלי, קיבלתי החלטה שלא יהיה לי כוח אם אני ממשיכה לעבוד לבד, אלא אני מתחילה לעשות קורס לעובדות החזקות ביותר בעירייה. בתחילת הקורס, ברוב השיעורים הם ישבו עם הלפטופים שלהם החכמות האלה ולא כל כך הקשיבו, ואמרו איזה שטויות, איזה שטויות. ואז לאט לאט, כשהם התחילו לראות את הפערי שכר, הם עזבו את הלפטופ, והתחילו להגיד, זה לא יכול להיות. זרקו את הלפטופ ואמרו, אנחנו רוצות להבין למה. אני יודעת בדיוק מה עזר לי. שהבנות שבאו ודרשו נתונים, היו מהרובד של מנהלות מחלקה ויחידה בעירייה. כל אחת הייתה חזקה בתחומה. ברגע שבאנו גוף כזה גדול, הם נאלצו לתת נתונים. אל תעשו את זה בשום אופן לבד. אני עבדתי אולי איזה 3 שנים או 4, בלי תקציב. מה שהייתי צריכה, הייתי באה לראש המועצה, הוא היה נותן לי. עד שהגעתי לקורס המפורסם של מכון אדווה, ופתאום הבנתי שאפשר לבקש כסף, תקציב למעמד האישה. לא ידעתי איך אני אעשה דבר כזה. אני יכולה לבוא לראש מועצה ולהגיד לו, תן לי כסף. ובאמת ברברה והבנות כאן והחברות היועצות הוותיקות לימדו אותי איך עושים את זה. במרכז אדווה אנחנו עובדים גם עם גברים וגם עם נשים. אבל יש לנו, נגיד, תוכניות שהן רק לנשים. למה רק לנשים? כי נשים פחות עוסקות בנושאים כספיים. זה פחות מוכר להם, הן קצת מפחדות, ממספרים, מתקציבים. אתה צריך לראות את הפנים של אנשים שאנחנו נותנים להם דף תקציבי, מסבירים מה זה ומה זה ומה באמצע, פתאום יוריקה, הבנו. זה לא כל כך קשה. ואנחנו עובדות גם עם העובדות של העירייה, אבל גם בשנה הזאת אנחנו מתמקדות עם תושבות ומקימות קורסים של הכשרה בפרויקטים בקרב תושבות של רשויות מקומיות שונות. מה שגרם לנו להתמקד בתושבות זה בעצם הבנה שהתקציב, כמו שהוא בנוי היום, כמו שהוא מתוכנן היום, לא מביא בחשבון במידה מספקת את הצרכים של התושבות מצד אחד, ומצד שני, לתושבות יש פה הזדמנות להשפיע
על החיים שלהם, על חיי היום-יום שלהם, בעצם זה שהן בעצמם בעצם יביאו את הצרכים שלהם. מבחינתנו העתיד הוא להרחיב את התוכנית ככל האפשר, רשויות מקומיות נוספות, ערביות ויהודיות, במטרה להגיע לכולם בסופו של דבר, כי הבעיות הן דומות וגם הפתרונות